אוקיי, ויש תגובה עכשיו, כי דיברנו כאמור גם עם אודי אדירי, גם עם יובל שטייניץ. שלום לך, יוני ספיר. שלום וברכה. יושב ראש ארגון שומרי הבית, אני מניחה שעקבת אחר הדברים. אנחנו מקום ראשון בהפחתת פליטת גזי החממה. ואנחנו מקום ראשון, או אחד המקומות הראשונים, במאבק נגד תחנות כוח שמבוססות על פחם. למה זה לא מספק אתכם? זה ספין תקשורתי, אין בין זה לבין האמת דבר, ואני אסביר. לא הבנתי, שטייניץ משקר שהוא אומר את זה? כן. כן, מוחלט. אתה מוזמן, אגב, לתבוע אותי, אני אוכיח לבית המשפט את הדברים. שטייניץ בעצם מייצר ספין, זה ספין שהוא גדול משטייניץ. הוא למעשה מטעם חברות האנרגיה, מטעם גופים כמו משרד האנרגיה. אז דבר איתנו, תשנה אותנו. גז היום, שר הגז, הוא אוהב שקוראים לו שר הגז, גז היום מסוכן מפחם מבחינה אקלימית. משבר האקלים, כולנו שמענו עליו, על ההשלכות שלו. אנחנו שמענו מה קרה בוונציה, אנחנו רואים את השריפות בסידני, אנחנו רואים קרחונים שמתנתקים באנטארקטיקה, אנחנו רואים את ההשלכות בחיים שלנו, מהלך החיים שלנו על החיים האנושיים על פני הכוכב הזה. גז מבחינה אקלימית מסוכן מפחם, משום שהמתן, שהוא המרכיב העיקרי בגז, הוא גז חממה חזק פי 86 לאורך 20 שנה, מאשר אותו פחמן דו-חמצני. בעצם מטייחים את עינינו, אומרים הפחתנו פחמנים, אבל אנחנו משחררים מיתן בכמויות עתק, ואנחנו מחריפים את משבר האקלים. היום המתן אחראי ליותר מרבע מההתחממות הגלובלית, יש מחקרים על זה אין ספור בעולם. למעשה המחקרים אומרים, אם יש פליטות בדרך של מתן יותר מ2-3%, הרי שגז גרוע מפחם מבחינה אקלימית. לא, אבל רגע, זה לא אומר ששר האנרגיה שיקר. זאת אומרת שהפרט ששר האנרגיה הציג כעניין חיובי, אתה אומר שהוא בכלל שלילי. אז אני אסביר. כמתארים את הגז... אתה היית מעדיף, רגע, לעניין, אתה היית מעדיף שאנחנו נמשיך לשרוף פה פחם בתחנות הכוח? אני חושב שגם פה יש ספין תקשורתי. הרי מה מספרים לנו? צריך להביא מהר את לוויתן לחוף כדי לסגור את התחנות בחדרה. אבל מי שמכיר את משק החשמל האשורו יודע שיש יתירות במשק החשמל של 33%. אפשר מחר בבוקר וגם לפני שנתיים לסגור את התחנות בחדרה, ועדיין יש מספיק חשמל לצורכי ישראל, עם יתירות שמבקר המדינה ורשות החשמל אישרו. גם מבקר המדינה, אגב, דיבר על זה שהרשות... אני שואל אותך שוב, אתה מדבר על הגז. אני שואל, אם היית מעדיף שתחנות הפחם ימשיכו לעבוד ולא הגז? אני חושב שישראל צריכה לעשות מעבר מהיר, אינטנסיבי, חוצה משרדי ממשלה לשימוש באנרגיות מתחדשות, ובעיקר... אבל רגע, אתמול אומר שטייניץ, זה ספין, גם זה ספין, למה? כי זה לא יספיק למשק החשמל הישראלי, כי נכון, אנחנו לא אירופה שיש לה את השימושים שלה, נערות ודברים שקשורים יותר להידרו, לנו יש שמש, שמש שיש פה. אמנם הרבה, אבל בשעות היום, לא בשעות הלילה, זה לא מספיק, זה ספין של ארגוני טבע, שנוח להם להגיד את זה, אבל הם לא צריכים לתת בסופו של דבר את החשמל לאזרחים. אז שטייניץ נותן מסרים, שנותנים גם חברות האנרגיה של מסרים שמשרתים אינטרסנטים מעטים, ולא את הציבור הישראלי. אני אסביר. אם תסתכלו על מה קורה בשכונה שלנו, תעזבו רגע במדינות רחוקות שעברו כבר ל-100% מתחדשות, ובאמת יש שם הידרואלקטרי ושיטות נוספות. אני מדבר על שמש בלבד. ירדן. 2021, 50% שמש ועוד 17% רוח. שני שליש מהאנרגיה שלהם תהיה באנרגיה מתחדשת, ייצור החשמל באנרגיה מתחדשת. מרוקו, אנחנו מדברים על 42%, ב-2030 מצרים יצואנית גז גדולה לאין ארוך מאשר ישראל. היא החליטה גם כן לשים יעד של 42% ב-2035, בעיקר בהתבסס על שמש. כל הדברים האלה אפשריים, קורים היום בעולם. מה, משרד האנרגיה, הממשלה, המוסדות, נכנעים ללחצים של... השר עובד בשביל חברות האנרגיה? אם אתה שואל את דעתי הפרטית, השר משרת את חברות האנרגיה יותר מאשר את הציבור הישראלי, חד משמעית. מה, למה, מה האינטרס שלו? מה האינטרס שלו? כי גם אין הספינים. אין לי מושג מה האינטרס שלו. אני יכול להגיד לך שבשורה התחתונה, אחד, גז מבחינת משבר האקלים יותר מסוכן, שתיים, כשמודדים את הגז לעומת הפחם רק ליד תחנות הכוח, זה ספין. כי בעצם צריך לבדוק את כל שרשרת הזיהום, מהקידוח, דרך ההפרדה באסדה, שהיא הפרדה מאוד מזהמת, דרך ההזרמה של אותו נוזל גזי, והאחסון שלו, והזיקוק שלו. אולי אתם שבועים בקונספציה הזאת שגז טבעי הוא רע, והקידוחים הם רעים, והכל רע, גם אמרתם שלא נצליח לייצא, ושזה לא היה בזמן, ולא הוכיחו ש... שאלת הייצוא עדיין עומדת בעיניי, אבל נגיע לזה אם תרצו בסוף. אנחנו חושבים שהעולם שינה פאזה. העולם כולו מדבר על משבר האקלים בצורה אינטנסיבית ביותר. בישראל התחילו, גם אתם בזכותכם, התחילו לדבר על זה לאחרונה בצורה יותר משמעותית, ולמעשה ברור היום שאם נקים, מה רוצה שר האנרגיה לעשות? שטייניץ הרי מדבר על להקים 16 תחנות כוח גדולות מונעות בגז, ועוד 80 תחנות כוח שכונתיות קטנות, מיקרוגנרציה ואחרות, בתוך השכונות, ובעצם הדבר הזה מנציח את השימוש בגז לעשרות השנים הבאות. אנחנו מקימים, ממשיכים לחלק רישיונות לקידוח גז. מה זה גורם לנו? ב-30, 40, 50 שנה הבאות נהיה משועבדים לזה. עכשיו צריך לעצור,
עכשיו צריך לשנות פאזה, עכשיו צריך לעבור לשימוש באנרגיה מתחדשת. למה לא בד בבד, כמו שעושה המדינה עכשיו? תראה, בסוף כנראה שנצטרך להשתמש, אם נעבוד נכון, נוכל לעבוד תוך עשור, לכך שהחלק הארי של ייצור חשמל בישראל יהיה באמצעות אנרגיה מתחדשת, היתרה תהיה בגז. הגיבוי בלילה, הגיבוי בחורף יהיה אולי בגז. אבל הפירמידה צריכה להתהפך. במקום לדבר על 20-80 גז או 30-70, צריך להפוך את זה. טוב, ואפשר לעשות את זה. יש תוכניות, יש גם תוכניות על שולחנו של משרד האנרגיה. האסדה המדוברת תתחיל לפעול בקרוב. איך אתם נערכים לזה? האסדה בתקופת הרצה, תקופת ההרצה של האסדה תפלוט בשמונה שעות חומרים אורגניים נדיפים לרבות מסרטנים בהיקפים של יותר משנה. אנחנו הכרזנו על פינוי בתקופת ההרצה של כל תושבי מישור החוף הצפוני. אנחנו פשוט על דפנו, על זקננו, על חולינו לוקחים. אבל בספק אם כולם התפנו, לאן? מי שהתפנה, התפנו רבים, אלפינו התפנו מהאזור. יש לנו חוות דעת ממי שהיה המנהל רישום הסרטן במשרד הבריאות במשך 16 שנה ברציפות, והאפידמיולוג הראשי של צורכי סרטן של משרד הבריאות, הוא אומר לנו, יש להיערך לפינוי, יש לתת התראה מספקת לתושבים בפינוי. למעשה מבחינתנו המדינה קרסה ברגע שהתחילה ההרצה. המשרד להגנת הסביבה נעלם כליל תחת הדורסנות. טוב, של... הם רק מציגים חוות דעת אחרת, רק נגיד את זה ככה. אין להם חוות דעת בעניין הזה, יש להם מודל, גם לנו יש מודל. עצם זה שהם הלכו על זה מצביע שיש להם חוות דעת. יש להם מודל אחד. על חומר אחד, וזה גם ספין, כי מסתכלים על שורה של חומרים. חוות דעת אחרת של מישהו ש... אנחנו לא ניכנס לוויכוח הזה, כי הוויכוח מאוד ספציפי. אדוני, תודה רבה לך. אנחנו גם בעד אנרגיות מתחדשות.